שבעה מיליון יהודים, עוד אני יודע שבעה מיליון זה, ואתה בסך הכל מיעוט קטנטן מול רוב מוסלמי, שמספיק שכל אחד מהם מקיש לייק, ההסברה שם מנצחת בגלל. קודם כל, אמרת שבעה מיליון יהודים, אני רוצה להגיד לך שמאחורי הפרצוף שלי, יש עשרות של ערבים ישראלים שעומדים בהסברה הישראלית ולוקחים מידע מאלג'זירה. דרך אגב, אם אני הייתי ערבי שצופה אך ורק באלג'זירה, אני הייתי היום אחד המסיתים נגד מדינת ישראל. זה בדיוק אני מדבר. זה מה שאני אומר. יוסף חדד. יש מיליארד מוסלמים.